ובסך הכל כל מה שהיה זה שהבאת להם, הראת להם את התעודת זהות ואמרת להם שאתה נכה? זה כן, היה... כן. אבל למה הם התנפלו עליך? כי מה? לא רצו לצאת לי, אני אומר לו, אני צריך להיכנס הביתה לקחת טיפול, אני בן אדם נכה, אני צריך להיכנס הביתה. כן. לא עמדו בפתח של הבית. פתאום התחיל לדחוף אותי אחורה, תלך מכאן, תלך. דחפו אותי אחורה, זרקו אותי ברצפה, התחילו לי בעוד בי. שברו לי את הצלעות, שברו לי את הכל. מה לא שיהיו? זה לא התנהגות של בני אדם, זה התנהגות של חיות. ממש של חיות. בן אדם אף פעם לא מתנהג ככה. תגיד שהם גמרו להרביץ לך, הם השאירו אותך, הם גררו אותך, הם לא... מה, הם קבלו אותי מאחורה באזיקים בידיים, לקחו אותי לאוטו. דחקו אותי בבוסטה של העצורים. דחקו אותי באוטו של העצורים. כשאתה עזוק עם הידיים מאחורי הגב? כן, עזוק. ואני צועק מכאבים. אני אומר לו, תזמין לי אמבולנס. אני צריך בית חולים דחוף. ולא שמעו בכלל, ולא נענו בכלל. משעה 9 עד שעה 3, גם ברמלה, בזינזנה, שם הכניסו אותנו, כבול ברגליים, ולא ענו לי, עד שעה 3 לקחו אותנו לבית חולים. זה מה שהיה.